טוב, אז שלום לכולם, והיום אני הולך להראות לכם את המדריך הראשון לפוטוסקייפ, שזו התוכנה הזו שפה. אני אשים לכם קישור למטה, כדי שתוכלו לקרוא, כאילו לא לקרוא, להיכנס לקישור להורדה, תורידו, ואחרי שתורידו, תחזרו עליי, ואנחנו כבר נדבר. טוב, אז אחרי שהורדתם, זה אמור להראות לכם סמל כזה של פי, אני חושב. אתם נכנסים לתוכנה. שנייה. וזה אמור להיות בעברית. אמור, אבל אם זה לא באנגלית, פשוט אין לי כוח לעשות את זה עכשיו עוד פעם מיליון פעם. אז מה שאתם עושים הוא דבר נורא פשוט. אתם עושים על הלינגוש, יהיה לכם כזה לינגוש ליד המברגה, אני לא זוכר קוראים לזה, וליד האיש, הוא יהיה באמצע כזה. קוראים לזה לינגוש, אתם נכנסים ויהיה לכם היברו, אוקיי? ואתם יכולים לבחור היברו וזה יראה לכם ככה. אתם נכנסים לעריכת תמונות, ואתם נכנסים לתיקייה של התמונות. לי כבר יש את התיקייה של התמונות, אני כבר בתוך. אני אבחר תמונה, סתם נגיד זו, את התמונה הזאת. אני אדבר טיפה על העצמים וכל הדברים האלה. יש לכם בכללי, כאילו אין לכם הרבה דברים מיוחדים כאלה, אני אדבר על זה מאוד בקצרה. יהיה מדריך על זה בעצם שיסביר מה זה הכל. אז אני אשים את המדריך הזה איפשהו במסך ואתם תוכלו להיכנס ולראות. יש לכם כללי, עצמים, חתוך וטולס. טולס זה כלים, מי שלא יודע באנגלית. התיקייה הראשונה זה כללי. יש לכם פה שינוי גודל, אתם יכולים לעשות את זה ל-200, לעשות את זה יותר קטן או יותר קטן אפילו, או שאם תלחצו פשוט על השינוי גודל זה יופיע לכם כזה דבר, אתם יכולים להגדיל את זה נאמר לכזה דבר. או אם זה מטושטש כי לא הורדתי את התמונה באיכות טובה. אני אכנס לתמונה הזאת כי הורדתי אותה באיכות טובה. נעשה אותה ב-800. אוקיי, זה האיכות כי הורדתי אותה באיכות טובה. יש לכם פירוט וצבע, אתם יכולים לבחור. יש לכם, אני אבחר נגיד סתם, שנייה. אני אבחר הסרת השלכת צבע. אני כאילו עושה, ואתם יכולים לראות שזה לאט כאילו נהיה כחול, עכשיו זה יותר ירוק, אני עושה בצבע וזה נשמר. יש חידוד של רמה אוטומטית גבוהה, ניגוד אוטומטיות גבוהה, אני יכול לעשות מה שאתם רוצים. חידוד, אפשר לחדד את התמונה בכך שיראו אותה יותר טוב. אפשר לעשות את זה גם 13, ממש רואים אותה מטושטש ויראו את זה ככה, לא יותר טוב. יש לכם מסננים, צילום לתמונה, עיפרון, ככה. אני לא אעשה את זה. יש לכם תיבה, אתם יכולים לעשות כזה דבר. ומי שרוצה נגיד למחוק או לעשות משהו, אתם תעשו קונטרול Z וזה יחזור לכם לתמונה הקודמת. יש שיקוף, אפשר לעשות, שנראה ככה, השיקוף שפה. תאורה אחורית, לא ממש מעניין, הברקה, אתם יכולים להבריק את התמונה יותר, לעשות אותה יותר מבריקה. אתם יכולים לעשות את זה בספיה, אתם יכולים לעשות את זה בצבע כזה. אני אעשה כל פעם קונטרול Z ואני אעבור לתמונה. וזהו, יש פה בכללי את המסגרות, אתם יכולים לעשות כזה דבר, שיראה כאילו ספר כזה. אתם יכולים לעשות לב, אתם יכולים לעשות את זה במיוחד לתמונות קטנות. אתם יכולים לעשות כזה דבר, אתם יכולים לעשות כזה דבר, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים. אתם יכולים לעשות פה גם שיהיה כזה קליפס כזה פה. אתם יכולים לעשות את התמונה כזאת, לא עובד פה כל כך. אתם יכולים לעשות פה טיפה שחירות, אתם יכולים לעשות בצד שני, גם אתם יכולים לעשות בכל התמונה. אתם יכולים לעשות מלא דברים, בעצם לב עוד פעם וממש כל מיני דברים, פנקס, כל מיני. זהו, כאילו זה בכללי הכללי. אנחנו נכנסים לעצמים ואפשר לראות פה שאפשר להוסיף תצלומים חדשים. אני אבחר נגיד את התצלום הזה של האססין ריד 4, מי שלא יודע. אני אעשה על זה מדריך, אנחנו עושים דברים כאלה, מחברים שני תמונות ביחד.
כן, זה די מגניב. יש פה, אתם יכולים להוסיף כאלה דברים, סתם נגיד אבן, אתם יכולים לעשות רובוט כזה, נגיד להחליף לו את הראש ברובוט. אתם יכולים לעשות טיפנים, איפור, לבבות, משרד, שירותים, תמונות, בולים, אפקטים, סימנים, מספרים, איורים, מסיבה, לוגו, טרוויל ועוד נוספים שזה אגרופים כאלה. אני רוצה כזה דבר, כאילו כל מיני, יש לכם פה מלא דברים, אני רוצה לעשות כזה דבר שזה יזהר כזה. ומי שאין לו כוח עוד פעם להיכנס, יש לכם פה סימן של פלוס ואתם יכולים להכפיל את זה. אוקיי? וזהו, זה כאילו בכללי, זה יש פה קווים כאלה. לעשות פעם אני עושה קונטרול Z פעמיים. אל תדאגו עליכם גם על זה, אתם יכולים לחתוך את התמונה, אתם יכולים לבחור איזה מקום אתם רוצים של התמונה. נאמר את המקום הזה. טיפה נרחיב שיראו את הרובה. ואנחנו יכולים לחתוך ואתם רואים שזה נחתך. אני יכול גם לחתוך כדי שתראו עד כמה זה משפיע רק את האבן, שיהיה כאלה דברים. ואני יכול לעשות קונטרול Z ולחזור על התמונה שהייתה מקודם. יש לכם את הטולס שיש לכם עין אדומה, אני לא יודע בדיוק מה זה עושה, אבל לא יודע, אתם יכולים להסיר את כתם, שהתמונה, שימו לב איך היא נהיית יותר לבנה. נגיד יש איזה בעיה בתמונה או משהו, אתם יכולים לעשות הסרת כתם, יכול לעשות מוזאיקה, זה מה שזה עושה, זה מטשטש את התמונה. עוד פעם ניסיתי קונטרול Z, אתם יכולים לעשות גבוהה, אתם יכולים לעשות נמוכה, כאילו כמו שהאנשים האלה שלא רוצים להצטלם בטלוויזיה, אז זה כזה. אתם יכולים לעשות גבנה אפור ולצבוע את זה, אתם יכולים לעשות ספיה, מה שאתם רוצים, באמת, בהירות, וזה באמת תוכנה מעולה, אני מאוד אוהב אותה, באופן אישי אני אוהב אותה. יש לכם את הפיינט בראש, אתם יכולים לבחור את זה מה שאתם רוצים, ולהתחיל לקשקש, נגיד, אני אכתוב, הכתב שלי לא כזה יפה, אז אל תיבהלו. כן, אני יכול לעשות המון דברים בתוכנה הזאת, תוכנה מעולה בעיניי, ככה אני חושב. וזהו, מה שנותר לכם לעשות זה אך ורק שמור ולעשות כן. אני לא עושה כן כי אני לא רוצה לשמור את התמונה הזאת. וזהו, זה בעצם המדריך המקוצר על הפוטוסקייפ. יהיה לכם עוד מדריכים, זה היה חלק א', אני מקווה שנהנתם. וזהו, אני רואה אתכם בפעם הבאה, להתראות, ביי.